מה קורה שם עם התור, חבר'ה? זה לא ל... רגע, התור של החיסונים. בסדר, חבר'ה, יאללה, תחזרו לעבודה, זה רק בכאילו. נו, מה קורה? חבר'ה נפלאים, תודה, נשמות, אח, לילה טוב, לילה טוב מאוד, אנחנו תוכנית ראשונה ל-2021. הפעם האחרונה שהתראינו, וואו, זה היה לפני הרבה הרבה זמן, מלא זמן אי שם ב-2020, שנה שעברה בכלל. אז הנה אנחנו פה עם הפנים קדימה, באמונה ובציפייה לימים טובים עלינו ועל כל ישראל, ועל כל העולם כולו כמובן. הלילה תהיה פה השדרנית, הקריינית, הכוכבת, המנחה והעורכת, לבנת בן חמו. אתם אולי מכירים את הקול שלה? אבל היום היא תהיה פה בגופה ובדמותה ממש. גם השף יהב קריטי, שף עד הבית, תהיה פה עם מתכונים מפנקים לימי הסגר העליזים. ואיך הרגיל, מלא הפתעות, ובינתיים בואו נראה מה קורה סביבנו. כן, מתכוננים להידוק. לא, זה לא תמונה מהתור לחיסונים. זה אתמול, כן, זה נמל תל אביב, ממש, לא מזמן, כן, אתמול ממש. עכשיו, מעניין איך זה היה נראה כשלא היה סגר, כן? בינתיים ישראל אלופת העולם בחיסונים אחרי קיום בחירות בטווח קצר ופיצול מפלגות בדילוגים. גם את זה אנחנו מבקשים להפוך לענף אולימפי. כן, גם מתכוננים לבחירות. כאילו לא לבחירות לכנסת, אני מדבר על בחירות גורליות שישפיעו על העם שלנו לנצח. מי יהיה העץ הלאומי? המועמדים הסופיים הם דקל, ברוש, אקליפטוס, זית, אלון, תאנה ו... אלא, ממש מרתק, כרגע זה נראה שהאקליפטוס שותה את רוב הקולות, אבל הברוש עדיין שואף גבוה. מעניין האם כולם ירוצו עד הסוף, או שיהיו פה ייחודים כאלה, שני גושים גדולים, הרי הזית הוא בשבעת המינים, הדקל מארבעת המינים, יחד יש להם 11 מנדטים, לא? כן? גם הדבלה, כן? יכולה לבוא בתאנות אחר כך, שהיא גם כן משם. האם האלה תיתן לאלון מקום ריאלי ברשימה? פלוס הבטחה לממלא מקום, או רוטציה, או מי ימליץ על הדקל? יש לי רעיון, בוא נראה מי ימליץ על הדקל. לשעות קטנות שנעלמו ברגע של חולשה נתקשר אליך. יא, תתקשר ותמליץ. אך, דקל לשמה. אוך, כמה כיף לראות אותך, חזרת מדובאי, ברוך השם. עוד קצת קורונה, בריטניה, תאפשר לערבב חיסונים. תראו את זה, הפתרון המהפכני לכאב הראש העולמי, כן? בריטניה, תאפשר לערבב את החיסונים, חיסונים שונים, הנה אנחנו רואים את זה. אז קודם כל נחמד לדעת שהחיסון יכול לפתור גם כאב ראש, זה ממש חיסון כזה רב פעלים, אתם יודעים, וגם אנחנו יודעים שמשקאות הרי לא מערבבים, לא עושים ככה סתם קוקטייל, זה לא בריא. אני כבר רואה אנשים שילכו לבר ויגידו, ברמן, תן לי בקשה, פייזר מהחבית, עם איזה שוט מודרנה בצד. חברים, סבב של אסטרזניקה על חשבונה, על חשבוני, כאילו, על חשבון, מה? מסכנים, יקומו עם חמרמורת. הנגאובר, לא עלינו. מזל שיש סגר ואין ברים. לא ממש, רק בשביל הידיעה הזאת. וואי, רק מלקרוא את זה נהיה לי כאב ראש, אנחנו עכשיו, הנה, זה דווקא משהו טוב שקרה ב-2020. ירידה. בתאונות העבודה, הדרכים, כן? ירידה בתאונות הדרכים, תאונות עבודה, תאונות דרכים, כן? לשמחתנו, אנחנו שמחים שיש ירידה, אבל זה לא כל כך חוכמה, כי לא כל כך הלכנו לעבודה, נכון? לא ממש. עוד דברים שקרו ב-2020, פחות אנשים נתקע להם משהו במסעדות, או התלוננו על השירות, פחות ילדים רבו בחצר של בית ספר, פחות אנשים צפרו בכבישים. אוקיי, לא ממש פחות, אבל הייתה פחות תנועה, אוקיי. אני כבר מזיז את האוטו. אוקיי, פחות אנשים נכלכו למשל את רצפת בתי הקולנוע מפופקורן, נכון? למרות שאני מאוד מתגעגע להיות שם. באמת יש זווית חיובית בכל דבר אם מסתכלים נכון. עוד קצת מסיכומי השנה האזרחית חולפת, ממחקרי 2020, מזרק זעיר בהשראת צירה, פרי שיסייע להטענת טלפון היד. המוח האנושי לא נח לרגע, מלא המצאות כאלה מיוחדות, רק נסביר קצת, זו מחט גמישה שהיא פותחה במיוחד בהשראה של צירה, יכולה לחדור ולסייע בטיפול בקרישי דם, שלא נדע. או פרי הדוריאן, שידוע במזרח כמסריח במיוחד, הוא יכול לזכות לתהילת עולם כשהתגלה שהסיבים שלו יכולים לעזור בהטענת טלפונים סלולריים, הפלא ופלא. זה ממש לעשות דבש מהעוקץ, שזה מה שאנחנו מנסים, או מטען מהסירחון, כאילו. מעניין אם ב-2021 כבר יעבדו על חיבור בין הפיתוחים האלה, ואז את הצוף של הצירה היא תינק מהפרי הסלולרי, וככה יהיה לה עוד אחוזים בבטריה שלה. תוכל להזריק ללקוח את הכרטיסים שלו ישר לבריד. בקיצור, אם הלכת לישון בקן צרעות, אתה יכול לקום בבוקר עם סוללה טעונה לגמרי.
הנה, המצאנו פתגם. ובואו נשמע על מישהו שדווקא יכול להתחיל את התקופה הקרובה בחופשה מפנקת. נקווה שיהיה לו לאן. מטמון מטבעות, כן, זהו צפר בריטי שחשף מטמון ששווה מיליון דולר. זה לא רק זה, יש עוד הרבה כאלה. הצפר עקב אחרי בז שרדף אחרי שתי ציפורים קטנות, מה שהוביל אותו לקרקע, ובה המטבעות הנוצצים האלה, ראינו אחת מהן, מהתקופה הקלטית. הבז ביקש אחוזים, אבל הצפר בז לו, הוא ביקש לצפור את כל הכסף בעצמו, ובסוף הוא התהדר בנוצות לא. כך על פי המקור. יופי, משחקי מילים כאלה. מה יהיה? תגידו שהתסריטאי שלנו לא אמור להיות באיזה בידוד, חבר'ה, מה קורה? טוב, בסדר. אנחנו עם גיבור היום שלנו, בהשראת יום ההתרמה לאלות. יום ההתרמה לאלות שיקרה מחר, ואתם כמובן מוזמנים לפתוח את הלב. האגודה הלאומית לילדים ובוגרים עם אוטיזם, וזהו הסיפור של עדי חן. עדי חן, הוא נבחר להיות דוגמן לשינוי חברתי. הוא צעיר שנמצא על הרצף האוטיסטי, שפותח בקריירה חדשה כדוגמן, וזה מחמם את ליבנו. ועל הקו נמצא איתנו כבר גל אולמן, מעצב האופנה, שמעצב את הבגדים. שלום לגל אולמן. לילה טוב מאוד. מה שלומך, גיל? ברוך השם, מה שלומך? מצוין, יום ממש מרגש, כן. אנחנו יודעים שאתה בעצם, אתה לא המעצב הקבוע של העניין הזה, פשוט משהו ריגש אותך ונרתמת על המשימה הזאת, נכון? ספר לנו. כן, לגמרי. לפני כחודשיים בערך, פתאום אני רואה איזשהו פוסט שהתגלגל בפייסבוק, שרדה חן, אמא של עדי, הנער האוטיסט, בעצם כותבת שהחלום שלהם זה שעדי ייקח חלק בקמפיין דוגמנות, באמת בשביל לעורר את הקבלה של האוטיזם בחברה, והיא מחפשת מעצב רלוונטי שירתם לעניין ויאמין בערכים האלו, בייחוד גל אולמן. עכשיו, זה הייתה באמת באיזושהי קבוצה, איכשהו זה התגלגל אליי, מישהו שלח לי את זה, מיד יצרתי קשר עם רדה. באמת בהתחלה זה היה מעניין של שמח את עדי, והכל באמת יודע בהתנדבות להכין לו בגדים למידה שלו במיוחד, מלהביא צלם, איפור, שיער, מה שצריך. אבל באמת כשהבנתי את הכאב שלה וכמה אין קבלה עדיין מספיק, וגם כשכן מראים בדרך כלל, אז מראים דווקא את האוטיסטים עם התפקוד המאוד גבוה, ולא את האלה כמו עדי לדוגמה ש... לא מדברים, זה תפקוד הרבה יותר נמוך. אז באמת הבנתי שצריך לעשות פה איזשהו תיקון חברתי, וניסיתי, אתה יודע, עם הכוח שלי, עם האופנה. מדהים, תקשיב, איך, אגב, איך תקשרת באמת עם עדי ככה? צריך הרי להכין לו את הבגדים, צריך, איך הבנת מה התשוקה שלו, מה הוא רוצה באמת ללבוש? עם עדי, בוא נגיד, יותר מבני אדם אחרים, בגלל שאין את המילים, אתה הרבה יותר רואה שפות גוף, אתה רואה כשהוא מחייך, כשהוא נהנה, כשהוא רוצה. כשלא בא לו, אז אתה גם רואה את הרבה יותר, הצפת גוף אצלו הרבה יותר דומיננטית, מאוד שמים לב אליה, אבל אתה רואה שהוא מבין והוא מודע למה שקורה. ראיתי גם את נטלי דדון, ממנה התגובות בטח יצאו, היא נראית מאושרת בתמונה הזאת. חשוב לי להגיד, באמת, נטלי, היא שסיפרתי לה על פרויקט וביקשתי ממנה להצטרף, היא ישר נרתמה, היא הייתה מדהימה, אתה יודע, בפרויקט עצמו גם בצילומים, לא יכולתי בכלל לדמיין איך היא רקדה עם עדי ואיך היא באמת, כמה שאני חשבתי שאני אדם פתוח ואני אדם פתוח, היא ממש נתן לכולנו שם שיעור על הסט, זה היה באמת מרגש עד מאוד, גם אימא של עדי בכתה, וזה היה באמת מדהים. שמע, כן. מקסים, אמנם נטלי בפנים... לא יכולתי למי שיותר מתאימה מנטלי לפרויקט, נכון, לגמרי. נכון, נטלי אלופת עולם, פנים בשביל ממש. התמונה היא הייתה ככה בפנים... קשוחות, כי היא מקצוענית, כן. אבל אנחנו יודעים שהיא עושה הרבה דברים טובים ונרתמת בכל ליבה, ותודה רבה לך, גל אולמן היקר, על ההתגייסות ועל היצירתיות. תודה. תמשיך לשגשג, וגם למשפחה של עדי אנחנו מוסרים חיבוק מכאן, ובכלל תפתחו את הלב, הנה כבר מופיע הכתובת לתרומות, עמותת עלות מחכה לכם, אז את הלב, את הכיס, מה שאפשר בשבילם, וישר כוח, כל הכבוד. תודה. מה הפרויקט הבא שלך? יש הרבה פרויקטים, בגלל שאני עובד בעיקר עם מפורסמים, עוד אי אפשר לדבר על הדברים לפני שהם מתפרסמים, אבל יש דברים מעניינים. שווה להישאר בקשב. תודה, גל היקר, תמשיך לשגשג ולהצליח. גל אולמן, תודה, שיהיה לך לילה טוב מאוד. אשריך. לילה טוב.
תודה, תודה רבה. לבנת בן חמו כבר איתנו באולפן. מיד נשמע את כל הערב, תהיו איתנו. לבנת בן חמו! היי! מה שלומך? בסדר, תוכנית ראשונה ל-2021, כבוד בשבילי. כבוד בשבילנו! ולהגיד כולה, צריך להגיד חמו, שזה קיצור של חמודה מאוד. בטח, יפה, אהבתי את החידוד. אבל בדרך כלל שומעים רק את קולך, והנה רואים אותך פה, את במלוא חינך. תודה. 4 פעמים פרס מפקד גלי צהל. הטייטל של הדתייה הראשונה בגלי צהל, זה טייטל מכובד בפני עצמו. מאוד. איך מרגישים עם זה ככה? תראה, כשהגעתי לא הייתי במודעות שאני הראשונה, אבל נתקלתי בכל מיני אתגרים למיניהם, אפילו ברמת המשמרות, אתה יודע, קריינים משדרים 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה. אז פיציתי על זה, בזה שעבדתי אקסטרה בימות החול, כדי שלא יפתחו עליי עין החברים שלי במחזור, וברוך השם עבר בסדר. קבלים אותך באהבה. מאוד. אבל במקום זה כאילו קצת תחנו אותך, נתנו לך גם בשישי, בסדר. וגם במוצ"ש. אתה יודע, יש חיילים שנמצאים בלילות ובשוחות, ונראה לי שבסך הכל היה לי אחלה של שירות. שזה אחלה דבר, לשמוע, גם את מכינה אותנו כניסה לשבת, וגם כשיוצאים, אנחנו שומעים את קולך. לגמרי, אני מקבלת את השבת, שבת המלכה, כמו שאני אומרת למאזינים שלי מדי שבת. ונפרדת ממנו. וגם שבוע טוב ומבורך בצאת השבת. תגידי, החלום האמיתי, קשור בכל, אבל לאו דווקא באולפן רדיו, נכון? האמת שמשם התחלתי, כאילו הייתי זמרת כל השנים שהייתי נערה, כזה מגיל 12 עד גיל 18, להקות נוער וכאלה, אתה מכיר את זה. צעירי אשדוד, בטח שאני מכיר. כן, אתה היית שם בצעירי חיפה. נכון, נפגשים ברכס קראו לנו. כן. אז אני הייתי שם באשדוד. איך קראו אגב ללהקה? תמיד זה שמות מיוחדים. להקת מרקם, קראו לה. מרקם, כן, והייתי בכל מיני תחרויות כאלה, אתה יודע, קולות וצלילים, דוד קריבושה, לא יודעת אם אתה זוכר את זה, ערוץ אחד שם. שחור לבן. ממש. סתם, לא, אתה צעירה. לא, אתה היית בתקופה פרה-היסטורית, אני קצת אחר כך. אני הייתי ששידרנו, אנחנו שידרנו, היינו באים הביתה לצופים, לא היה בכלל מסך. אז טוב, זה היה אז, והתקבלתי ללהקה צבאית, אבל התקבלתי גם לגלי צה"ל, ואיכשהו זה נראה לי הרבה יותר מאתגר ככה ללמוד תחום שלא כל כך הכרתי. האמת שבכלל לא הבנתי שאני מגיעה לגלי צה"ל, כי המיונים היו לאשכול דוברות ומידע. לדוברות? כן. אמרתי, טוב, נשמע לי נחמד כזה, אני אגש. בכלל זה לא היה כל כך שגור שמישהי כמוני מהאולפנה תלך להתמיין לצבא. נכון. זאת אומרת, לא היו הרבה כמוני במחזור. תמיד יש ראשונה. זהו, ואז ככה התגלגלתי מיון אחרי מיון, הייתי קצת בהלם שעברתי כל שלב, אבל בסוף הגעתי לגלי צה"ל. וגם התקבלת לכוכב נולד. טוב, מה עכשיו? נו, מה? זה פרה-היסטוריה ממש. אני אגיד לך, לאן אני חותר? מה מעניין אותי? תחתור, תחתור, כן. אחת שהיא גם בוועידת הפלייליסט, אגב, תלמדי אותנו קודם כל, תכף אני אמשיך, אבל איך בוחרים שיר טוב בוועדה הזאת של הפלייליסט? כמה אנשים אתם? נו, מה, זה שאלת השאלות. קודם כל, אני לא... אמרת שנגיע לשאלות טובות גם. אני לא בוועדת הפלייליסט כבר די הרבה זמן, אבל כן, הייתי שם איזה 3 שנים. איך בוחרים שיר טוב? יש כל כך הרבה פרמטרים, אתה יודע. זה הרבה פעמים תלוי בפשוט כמו שאתה שומע שיר, ואתה חושב לעצמך, זה מרגש אותי, זה נוגע בי. ליבי יוצא לשיר הזה, את אומרת. הטקסט עושה לי משהו, אני מתעורר, אולי משהו בהפקה מוזיקלית. גם צריך תמיד לדאוג למארג שהוא נכון, מה זה המארג הזה? זאת אומרת שאנחנו מייצרים איזשהו סל מוצרים שהוא רלוונטי לכמה שיותר אנשים, כי גלגלצ התחנה מואזנת בישראל. אז זה צריך להתפרס על כל מיני גילאים וכל מיני ז'אנרים, וכמובן צריך גם לחדש, כאילו אם יש לנו כבר עידן רייכל, ויש לנו כבר ריטה, ויש לנו כבר אייל גולן, אז אם יש מישהו שנשמע בול אותו דבר, זה קצת פחות מקורי. אני רומזת ככה לכל היוצרים שבדרך. כן, שמעתם, טיפ איך להיכנס לפלייליסט של גלגלצ, יש ויכוחים שם? לא, אין מתכון, מה הוויכוחים? צעקות, צרחות, אני הייתי מהצרוחות. באמת? אני נכנסתי לזה בחרדת קודש. והאמת היא שכל פעם שהיה שיר שככה נגע לי ליבי והרגשתי שצריך להיאבק כדי להכניס אותו, עשיתי את זה בכל הכוח, כן. עכשיו כאילו בעצם יכול להיות שהיית יכולה גם להתקל בשמך את, אם היית ממשיכה בכוכב נולד, לא, בשביל למיין. לא, לכן אני כבר שנים לא נמצאת בוועדת הפלייליסט של גלגלצ, ליצור איזושהי הפרדה. ותשמע, אני אוהבת לשיר, אני עדיין לא שם ברמה הזאת של לשלוח שירים לרדיו. כשזה יקרה בעזרת השם, אתה תחזה בשינויים במיקומי בשדה התקשורת. אני לא אכפת לי להיות בוועדה הזאת שתשלחי לנו שיר. יאללה, גיל. לא, אצלנו זה אף פעם לא עובד ככה, אתה יודע. ברור, אין דבר כזה, ברור. אין לסגור עסקאות מתחת לשולחן. איזה שאלה, אני יודע, וגם לך לא היה פשוט, תשמעי, כאילו בתור מישהי שבא מאשדוד, היא גם דתייה,
היום היא גם לוחמת כדי שיהיה מגוון, נכון? דיברנו על מרקם. נכון. שיהיה מרקם מגוון גם בתחנה עצמה. תשמע, זה... אחד השליחויות שלך בעצם היום. זה הרקע שלי. הגעתי מאשדוד, שזה אמנם לא פריפריה הארדקור, אתה יודע, העיר השישית בגודלה, אבל עדיין, פריפריה זה לא רק מיקום גיאוגרפי, אלא מצב סוציו-אקונומי ואיך האוכלוסייה משתקפת בתוך כל מיני מקומות. לצורך העניין, דרום תל אביב זה לא פחות פריפריה. כן. מאשר, לא יודעת מה, עומר, שכאילו בפריפריה, אבל לא אבל באמת פריפריה. נכון, נכון. וכמובן שאני גם באת למשפחה מרוקאית ודתייה, אז לא פגשתי הרבה כמוני בגלי צהל דאז, שנת 2007, כשהתגייסתי. ושאלתי את עצמי למה זה קורה, ואני מבחינתי רוצה ששדה התקשורת יתגוון כמה שיותר, לא רק בגלי צהל, אלא באופן כללי, גם אצלכם בערוץ 20, ובכלל, נגיד, במערכת המשפט, בפוליטיקה. אכן, נכון, נכון. בכל מקום, כי אני חושבת שאנחנו... מדברים על פלורליזם, צריך לראות אותו הלכה למעשה, בכל ה... לגמרי, אני חושבת שזה ממש חשוב. גם החברה אמורה להתערב מזה, וגם כדי שכל אחד ירגיש שיש לו חלק במדינה. של, אתה יודע... כל אחד יש קול, אפרופו קול. נכון. אבל אני חייב לעצור אותך פה, כי יש לנו הפתעה בשבילך, אפרופו כל הדברים הטובים שאת עושה, ועל הקו נמצא... לא, אין לצער. מישהי שמכירה אותך, ואת צריכה לזהות את קולה. הלם. או קולו. לילה טוב מאוד לקול הבא. לילה טוב. איך את מרגישה? זה כבר שומעים שמדובר בנקבה. ואיך את מרגישה הלילה? מצוין, שמחה לראות אתכם, את לבנת, שזכורה לי טוב מאוד עם הלב הרחב שלה. או, רמזים. וואו. זה היה די מזמן. לא מאוד, אבל... מה זה מזמן? כאילו, לפני שהתגייסתי? יש לך עוד רמז לתת? אחרי. זכור לי איך היא הייתה עושה שיחות טלפון ארוכות שממש הצילו חיילים שהיו במצוקה. וואו, הייתי מתנדבת באחריי. זה יפה! זה קשור? נכון, זה קשור! עיינה? יפה מאוד! איך זה יכול להיות? ככה זה, הנה היא, עיינה גואטה! מה שלומך? מה עיינה קורה? עיינה יקרה. מצוין, תודה. תקשיבי, אנחנו רק דיברנו לפני כמה ימים, מה הסיכוי? אחרי שנים שלא דיברנו, שאלתי אותה אם יש לה עדיין קשרים באחריי, כי מישהו שאני מכירה רוצה להתנדב. ספרי לנו על אחריי ועל לבנת מעשיה שם. אז בעצם אחריי זה עמותה או תנועה שמפתחת מנהיגות צעירה לבני נוער וצעירים בכל רחבי הארץ. לבנת מה שהיא עשתה זה עבדה, בעצם התנדבה במערך ליווי חיילים, שמלווה חיילים שיש להם איזשהו קושי במערכת הצבאית. זהו, מה שבעיקר זכור לי מהעבודה שלה זה את הלב הענק שלה והדאגה הגדולה שלה לכל חייל וחייל. נלחמה עליהם, דאגה שיהיה להם איפה לישון, מה לאכול, ושהם מקבלים את מה שהם צריכים. מדהים, תמיד ש... משהו שככה... היא תמיד שידרה משהו חיובי. תמיד שידרה, תמיד היא שידרה משהו חיובי, זה בטוח. כן, כן, כן. איזה כיף לראות אותך, עיינה. אני חייבת להגיד לך משהו, אבל על הסיפור הזה של חיילים, עיינה. צבא הגנה לישראל, מעבר לזה שהוא אמור להגן עלינו, גם מקום שבו הרבה מאוד נערים יכולים לשנות את המיקום שלהם בחברה. זאת אומרת, מישהו שנמצא איפשהו נמוך בסולם, פוגש. יכול לשפר את המעמד שלו, יכול לרכוש השכלה, לרכוש מקצוע, להכיר אנשים שיכולים לעזור לו אחר כך בחיים. זאת אומרת, זה כלי למוביליות חברתית, כלי מאוד חשוב. וברגע שמגיעים לצבא וכבר עושים את ה... עוברים את המשוכה הזאת, צריך גם לשרוד שם 3 שנים, הרבה כאלה. תחשוב, חייל שצריך לשלם חשבונות, חשמל, מים, עם ארנונה, במקביל לשירות הצבאי שלו. איזה ראש יש לו לשרוד בתוך הצבא? זה כל כך חשוב שהוא ישרוד כדי שיהיה לו את זה אחר כך בקורות חיים, כדי שיתקדם. אז זה מה שאחריי עושה, בין היתר. מחזיקה את החיילים האלה, דואגת לעתיד שלהם. ואנחנו, עיינה, אנחנו מודים לך, איזה מרגש לשמוע... תודה לכם, תודה ללבנת המהממת. תודה, תודה, לילה טוב מאוד. איזה יופי, רואים גם את התשוקה שהיא מדברת על זה. רואים את התשוקה, רואים מאיפה זה מגיע, מהאמת. כל הכבוד, איזה יופי.
תגידי, בימים האלה של קורונה, מה משדרים בגלגלץ? איך עושים ככה? מביאים איזה רוח כזאת שמרימה את האנשים? סגר, סגר, מה? וואו, תשמע, אני מה זה משתדלת להרים לאנשים את המצב רוח? ביום שישי זה, אתה יודע, השעות של לפני כניסת שבת, ואנשים מבשלים, וזמן משפחתי. אז אני הכי משתדלת, אתה יודע, מוזיקה הכי קצבית שאפשר, הכי לפתוח את הלב, להביא קצת נוסטלגיה. אני כל הזמן חושבת על זה שהעם צריך להתעודד, אני לא יכולה לדחדך. ברור. אז אני ממש משתדלת להרים. ברור. לא, רואים אצלך, תשמעי, את זה יוצא ממך, פורץ החוצה, גם העניין הזה של באמת של ההתנדבות שלך, של דברים שאת עושה, ולא דיברנו עוד על דריה ואסיה, ילדותייך. חיים שלי. שאחת מהן נולדה בקורונה, והיית צריכה שם לבחור מי יבוא לחדר הלידה. נכון, אנשים לא מבינים מה זה ללדת בתקופת קורונה. קודם כל, כל האיום הזה של המסכות. אני לא יודעת אם ניסית ללדת עם מסכה. אני המון פעם ילדתי עם מסכה לפני הקורונה גם. זה נורא והיום הסיפור הזה, כאילו אי אפשר בכלל לתאר. צריך בן אדם אחד. ילדתי בסגר הראשון. אז כאילו עוד לא לגמרי אכפו את המסכה, אמרתי, ואם היו אוכפים הייתי מפה אותם מכל המדרגות. אבל כן, צריך בן אדם אחד, אתה לא יכול להכניס... דולה או בעל? לא יכול להכניס גם את איבא שלך, גם את בעלך וגם את הדולה בעל חמה גיסה, מה? הדולה. הדולה שלי, אושרית שוקרון המדהימה. אוקיי, אז אני... כן, אבל בעלי קיבל את זה באהבה. יפה. אני עושה את שלוש שאלות בתשובה, בתשובה במילה. בסדר, תשובה במילה. למה את מתגעגעת? וואי, מאיפה, למה אני מתגעגעת? במילה אחת. לסבא שלי. במה אתה חיגע? יצחק. מילה. בבנות שלי, המהממות. מה עושה תוכנית רדיו לטובה? תשוקה. מה עושה שיר לשיר טוב? רגש. יפה, מה היית עושה בתור שר התקשורת? תקציב. איך זה להיות דתייה בגלי צהל? לא, גיוון. מתנה. איך זה להיות בן חמו בגלי צהל, שפעם לא היו פחות. זכות. איזה יופי, תענוג. תודה רבה, אבל עכשיו אני חייב את העזרה שלך, את חייבת לעזור לי להפנות לפרסומות, בקולך זה יהיה יותר טוב. הנה זה שם. אוקיי. בוא נשמע אותך. עכשיו בלילה טוב מאוד, התנועה זורמת כסדרה, פקקים באזור יפו ירושלים. מיד אחרינו, שף יב, קריטי, מתכונים, פינפונים והרבה טעים. וגם, כן, מה? לבנת חמו. לבנת בן חמו המקסימה המיוחדת עם הקול הנדיר, תישאר פה באולפן בכיף. אז אל תלכו לשום מקום, תישארו איתנו, פרסומות וחוזרים. יש! וואו! מעולה, הרבה יותר טוב ממני, חוזרים מיד. שף קריתי, לא טעיתי. איי, אז זה עולה עכשיו אשר לגלגלץ, להיט תורן. הייתי חברה, חברה, איזה כיף. חברים, אנחנו מכינים עכשיו טאקוס, מאכל מקסיקני חריף, אוכל של לילה. כשמתחילה התוכנית שלו, אנשים פתאום יהיו מרעבים, מה אוכלים? סושי, טורטיות. מרגישים לך חוסר. היום אנחנו אוכלים טאקוס. חברים, הטאקוס זה בעצם טורטיה מקמח תירס, שבעצם מגיעה בצורה הזו. עכשיו אנשים מחפשים, לא מצאתם בסופר, אין בעיה. קחו טורטיה רגילה, טורטיה רגילה, ושימו אותה על הרשת של התנור, בין השלבים. הכניסו את זה להפיע בתנור, 2-3 דקות, אם מתקשה נהיית בדיוק אותו דבר. יש? אבל אנחנו הולכים על הטירס. אנחנו הולכים על הטירס, טעים, וגם שהכל נהיה בדברו, לא צריך לטעול ידיים. יאללה. יאללה, יש לי פה את הסכין של המועלים. זה הסכין היפני הזהיר שלנו. הבשר, מה... בשר טלה, שימי לב מה אנחנו שמים עכשיו. אתה יכול בינתיים לקצוץ לא ככה, גיל, כמו בטורקיה, שים לב. לא, חשבתי, זה בג'ונגל, זה המצ'טה. יאללה, כמו שעושים כבב. רגע, תן לקחת את הבצל, תן לקחת את הבצל. שלא ילך פה איזה זרת. יש לנו פה בשר טלה, אנחנו מתגנים אותו עם טיפה שמן זית. לבנת, בואי נמדוד קצת. יאללה. פפריקה, שימי מעל שנמדוד. יופי, כף אחת פפריקה, חשוב שתהיה כף עם חורים. מצוין, תזיז את הכף, יש חורים, לא מעניין. וואו, זה עובד. ופלפל צ'ילי חריף! וואי, וואי, ההפקה הולכת להם חריף פה עכשיו. מה האיכות של הבשר טלה לעומת בשר רגיל? בשר טלה בשר יותר עדין, אבל יש לו את הטעם האגרסיבי של הכבש. בסדר? יש כאלה שמתחברים, לא מתחברים. מתחברים. אני אוהב. כן? בסדר. מילה, מתחברים לצמחוני. את השף הזה את מכירה? לפני זה נכנס לשרבול, זה לא אותו דבר. דוד, תביא את הפטרוזיליה. יאללה, סים, סים. קצצנו פטרוזיליה, חברים. ועכשיו פלפל חריף. פלפל חריף, חברים, מי שיודע או לא, אדם בהפקה יודע, פלפל כמה שהוא יותר מפתלה, כמה שהוא יותר רקום, הוא הרבה יותר חריף מהפלפלים הישרים. הישרים. אותו דבר מלפפון. פעם היינו נותנים ביס במלפפון, היה טעים, טעם של ילדות. היום אתם מלפפונים מלאים במים. נכון. נכון? לא טעים. תקנו תמיד את המכוערים, את העקומים. אני בעד המכוערים, כי אני זה... לא, איך התחילו הבנות... אתה מלא חן, מלא. איך הבנות היו מתחילות? כי אני חייבתי איזה מקצוע כדי למשוך בנות. היו בנות, היו... היה להם אקדח תשמע. אתה יודע מה זה אקדח תשמע? כן, היו מתאינים אותו
כדורי תשמע. כל פעם שהייתי מנסה להתחיל איתה, תשמע, זה לא אתה, זה אני. זה הם. אבל בוא נמלא בינתיים. יאללה, פשוט ריקה. שנוכל, כי לא נספיק איזה. רגע, תן לו הרטבה קטנה בשמן זית. וכל הבנות חולות עליך, אנחנו יודעים את זה. הרטבה בשמן זית, מי שיש לו אומץ לוקח גם בשומן כבש, זה גם פגז. עכשיו פשוט וקל. מכניסים, ממש, ומסדרים. אנחנו מחזים את האורחים קודם. נבנתו, שתחזיקי. יש. יאללה. זה הכל, זה כל העניין, אה? זה כל הפקקים שאת מלווה אותי, אני עכשיו עושה לך את הטאקוס. שלא יהיה לנו פקק אחר כך ביציאות, כמו שאומרים, באיילון. מה פתאום? זה לא התוכנית הזו. שהכל. יאללה, מוכנים? ברוך אתה, אדוני. ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. יש לים. עשינו רעש לשכנים מלמטה. עושה רעש. וואי, מסתעים, טילים. אני מוק קצת הטאקוס, לא נורא פסריטה, אבל מה נבעיה? טעים, חריף. חריף. פשוט וקל. לבנת, את רואה איזה רוח פה? חבל הזמן. אנחנו לא הספקנו לדבר על כל הדברים הטובים. מה עם איזה כוס יין משהו? כוס יין, יש רק שמן. אין תקציב. לא, זה בעדן הרי, זה בטוח אחרי. זה שם, זה אפטר פארטי. זה אפטר פארטי. היא עוד מתיה אחרינו עם הרבה הפתעות, אבל נגיד גם שלבנת. היא, לפני הקורונה, היא גם עשתה הרצאות, ודיברה והרחה על הבמות, ועשתה המון דברים. זה עדיין קורה גם בתקופה הזאת, בעזרת השם ימשיך להתחתן. אנחנו מקווים שיהיו גם עוד ילדים, ויהיה נדע כמו שצריך. אמן, בעזרת השם. עם כל המשפחה. כולנו נחזור. שמיניה כמו שבעלי רוצה. די. בעזרת השם, וואי, וואי, וואי. רוצה, מה שיקרה. אז אנחנו נמשיך פה לשרוד. גם אתם תמשיכו, גם ילדים אנחנו בהמשך עוד כולם יעשו, ומקווים שלא יהיה סגר, שהכל ייגמר במהרה. ונצא מזה, ונשמע גלגלת בכיף שלנו. מיד אחרינו עדן הראלי עם עקיבא. תודה שהייתם איתנו, תודה. ללבנת בן חמו היקרה, לשף יהב קריטי. זה אני. בהמשך השבוע יהיו פה אופיר אקוניס, קובי אפללו, וגם אתם. יהיו טובים, טובים מאוד. לילה טוב! תביא איזה משהו לפה. כך, לא? רק סיימנו את ספר בראשית, אנחנו כבר מתחילים את ספר שמות. שוב אנחנו מתקלים בחשיבות המילה והפה, אפרופו מזון. בני ישראל בונים את פתאום, עובדים בפרך פה, משועבדים על ידי פרעה, הפה הרע. דווקא מנהיג ישראל, משה, הוא כבד פה, כן? אולי בעצם הוא זה שכיבד את פיו, ולא הרבה להוציא מילים. זה אולי מלמד אותנו שמנהיג, לא חשוב מאיזו מפלגה, הוא לא חייב בהכרח להרבות במילים. כל אחד מאיתנו הוא מנהיג על פיו עצמו. צריך לחשוב מה יוצא ממנו, גם מה נכנס אגב, אה? ואם אפשר, עדיף למעט במילים. ולהרבות במעשים. וואו, וואו, כדאי. מחר בעשר גם, אותו דבר.